תקשיב לה. תאזין לה. שמעתם מה אמרתי? תשמע אותה. תקשיב לה. תאזין לה. מה פירוש? מה? 3 דברים אני צריך לעשות? כן, גם בצה"ל צריך להגיד 3 דברים. אומרים 3 דברים בצה"ל. תקשיב. שמע זה תקבל. שמע ישראל תקבל. ישראל. שהשם אלוקינו השם אחד. שמע זה תקבל. כלומר, אני קרוב אצל עצמי, 120. ואני אגיד לו, הוא אמר לי, אני אדבר איתו. אבל לא, הוא לא זה, אני אדבר עם אשתי, נשאל אותה. כל הזמן אתה בקשב הפנימי. כל היום, מי שנולד, מי שעשית, עד היום האחרון שאתה עשית. הפוך. עד היום ההוא יש קשב פנימי, יש דיבור פנימי שלנו, שאנחנו שומעים את עצמנו. תאמין לי, אתה מדבר עם עצמך כל הזמן ואתה צריך לדעת את זה. למה? כי הקשב הפנימי זו מכונה נפלאה שאומרת, טוס, טוס ממי, טוס לעולמך, טוס, אתה אוהב אסתטיקה? תסתכל שמאלה איזה יופי של דלת חלודה עם השלט הזה, כמה שזה יפה, טוס, be careful dear, be careful, זה הקשב הפנימי. הוא נותן לך לעוף, אבל הוא בוחן אותך ושומר עליך כל הזמן, תסתכל שמאלה, תזהר פה. לא מאוטו, מאנרגיות. תרגיל את הנפש, הרגש הפנימי שלך, את הקשב הפנימי שלך, להגיד, מה דעתך על האיש הזה? תרגיש אותו מפה. נכון שהוא יש קצת פרובלמטיות, יש לך זמן בשבילו? אין זמן, האוטו הגיע חבל. אבל כל הזמן תשמע את הקשב הפנימי, כי אמרו חז"ל, 3 דברים באים בהיסח הדעת. מה זה היסח הדעת? מה אתה לומד? היסח הדעת? היסח הדעת זה כאילו, לא חשבתי. מה הם הדברים? מציאה. מצאתי שרשרת זהב. בהיסח הדעת זה בא מציאה. אוקיי, ומה עוד? הקרב. הקרב בהיסח הדעת. מה שייך? משיח. משיח. בהיסח הדעת הוא יבוא. מה פירוש הדברים הללו? חבר'ה, הרבה אנשים עברו ברחוב יפו ואף אחד לא ראה את השרשרת הזהב הזאת עם היהלום. רק מי שמסיח את דעתו, פירוש הדבר, קשור לקשב הפנימי. מסיח בדעתו, פנימית. כלומר, המסיח בדעתו הוא שולט במרחב. הוא אומר לך, שמאלה ליד העמוד, מה אתה רואה נוצץ? הופה, שרשרת, אף אחד לא ראה אותו. קשב פנימי. עכשיו, הקשב הפנימי הוא כל הזמן איתי. אני קרוב אצל עצמי, רק על עצמי אספר, ידעתי, אתה קרוב אצל עצמך מיום מותך עד יום מתתך. וכל הזמן אנחנו מדברים עם הקשב הפנימי. פגשנו בן אדם, פגשנו ילד, פגשנו נמלה, פגשנו ענן שעוצר ואומר, ראה כמה אני צייר בעולם. מה אתה רואה? חזיר בר? שנייה אחת עוד מעצבי. איך הגרניים? יופי. תראה, הוא קצת מואר, אבל תראה איך זה משתנה למה? לחתול? לרגע היא טורפת משהו? לא. היא מעליו. כל היום זה דמיון. חבר'ה, נתחיל תורה. השכל הוא מטומטם, כמו שהרגש הוא מטומטם. מטומטם הכוונה אטום. לא כמו שאומרים ברחוב, אתה מטומטם. מטומטם זה אטום. פירות, 4 שנים, הם נקראים אטומים. אורלה. אורלה על הברית. אורלת אוזניים, אורלת הפה, אורלת הברית. הרבה אורלות יש. אז למה יש לנו אורלת אוזניים? כי אנחנו לא מסוגלים להוריד ל-60, ל-57, מ-120. קשב פנימי תרד. אהלן בני, מה נשמע? מה שלומך עשי? איך אתה מרגיש עשי? זה קשב פנימי. אני שוכח מן העולם, אני מוריד ל-57 לקבל את עשי לתוך המעגל שלי. אבל אם אני אשאר עם 120, עשי, מה העניינים? מה שלום אשתך? תקשיב, אני אומר לך, ביום שני אתה בא, אל תגיד לי לו, וואי. 6 פרחים נפלו להם 6 על כותרת. סליחה, חרצית מצויה. הבנת את זה רבנו? מה זה לשמוע? להוריד ל-57 מ-120. בוא תיכנס אליי פה, ברוך הבא. הוא אוהב את מדונה. איזה יופי,
איזה יופי, עשיתי לי טבעת מפרבין. תראי, כשאתה מדבר על שבח של משהו, מדבר בשבח האדמה, תקבל מתנה ממנה. תראי איזה טבעת קיבלתי מהנר שדיברתי על הפרבין. תראי טבעת, חותם אמרתי שהוא התחתנה, היי, השופי. עגולה. למה? דיברתי על הפרבין, הפרבין אמר, יש מישהו בעולם שדבר על העצמו פעם אחת בחיים, כולם אומרים, תכבי, תיגמר, לא תשרוף את הבית. תודה רבה, גיטרה. חבר'ה, 57. וולקאם. אוקיי. זה שמה. קבל. קבל. לא כמו שעשינו. מה זה מקשיב? אגב, שמה ישראל זה כנגד זה. תנוך האוזן החיצונית. יש 3 תנוכים ו3 אוזניים. 3 אוזניים. אוזן חיצונית. מכשיר קליטה. מכשיר קליטה. אבל אני קשור אצל עצמי מיום הולדתי. אני אוהב את עצמי, my baby. my baby? אנחנו לא ניכנס בך ככה. אנחנו נביא לך את הגלים ונשבור אותם. ב3 תנוכים, כדי שיכנסו לאוזן התיכונה, לאוזן האמצעית. האוזן האמצעית, התפקיד שלה זה להקשיב. עזוב, קיבלתי, 57 הבאתי. עכשיו מה השלב? אני שומע אותו. אם אני רואה שהבן אדם חטף, העולם אצלו חטף, כלומר, שחור, לבן, ירוק, הכל, מה שבא, אז בשביל מה? אני צריך עכשיו להאכיל את המים התאומיים שלי? הרי פיניתי מקום ב57, הלו. אז יש לי אפשרות לצאת מהפרובלמה. יש לי עדיין אפשרות. כי זה קל לי, זה רק באוזן. קיבלתי, פתחתי, אבל הקשב, הדיבור שלו לא טוב. הוא לא מתאר נכון קומפוזיציונית את הסיטואציה. הוא לא מיושב בדעתו. הוא מערבב נושאים, הוא קופץ לכל מיני הסימבוליזציה ואסוציאציה. אני צריך לעזור לו. או לברוח ממנו, כן. כמו מאש. למה מי אמר שכתוב שאני צריך לקלקל את המעיין שלי? אבל אני צריך לקלקל את המעיין שלי ושישפכו בפנים מה שהם רוצים רק כשאני מזהה זהות של כנות. רק פרובלמטית ואני מוכן להתמסר אליה. תשקע ותשפוך כמה שאתה רוצה לכלוך בתוך הבאר. אבל אני מזהה רצון, אני מזהה כנות. טוב, שמע, קבל, פתח. הקשב, להאזין לסיפורת שלו, האם כדאי להמשיך לשמוע את רצף המילים והמשפטים הבלתי מסודרים או המסודרים? דבר. רבנו, זה היה ביום השלישי עם שחר. קמתי ממיטתי, שמעתי את הציפורים, יצאתי אל חיק השמיים, ראיתי את שרידי הכוכבים האחרונים לפני עלות השמש. איזה כיף לשמוע בן אדם כזה. הוא הולך איתך ומראה לך את המציאות. למה? כי הוא קומפוזיציונר, הוא לומד תורה, הוא מסודר באיברים. גם בין הנפש לרוח שלו יש איזה מין אחווה ושלמות. לכן הנפש שלו לא מפחדת מהרוח, והרוח לא מפחד מהנפש. הוא חושף רגשות, בלי בושה. הוא ילד, הוא איש גדול, הוא חכם, הוא נביא. כן, הוא בעל רוח הקודש. הוא יכול לעלות ולראות מלאכים. למה אתם תמהים? זה כתוב בתורה, אני לא מספר שום דבר. אתה עולה במעלות, על ידי שאתה נכנס בקשב. כבר אתה רואה אופק גדול של נשמה של מישהו. דבר, אמא. מה עושה אבא? איפה גדלתם? ואתה רואה עולם ברור ומסודר. אתה יכול לראות אותו אוכל בגיל 8 ואומר לאמא שלו, אמא, תני לי תוספת. את זה ראית. דברים ברורים ופשוטים, מתי שאתה מקשיב. וכשאתה מקשיב הרבה, אתה פתאום נכנס את הקשב הבדמי שלך, לוקח אותו, ועושה לו ככה. ומחזיר אותו למקומו, בלי אבק, כי אתה תרגיל את עצמך לקשב פנימי טהור. וקשב פנימי טהור מוביל לרוח הקודש. פלא. מה השלב השלישי? גם יש אוזן פנימית שעליה יש את העצם הקולית, עצם פלאית, שרק מהתנודות של בעל הדיבר
מניעים את הנפש בהתרגשות. מה פתאום אתה מתרגש? אתה עושה, אוי, הוא דבר! אמא, מה, היו גלים כאלו? איך נרעשת? איך נרעשת? הטונליות של הבן אדם, שהוא מדבר, באים לאוזן ובאים על העצם ועושים ככה, והיא שם חילזון עם נוזל והוא מעביר למוח, והמוח נמצא במוסקבה. דבר, אני רואה הכל, הכל. זה דבר נפלא. זה נקרא, שמע, הקשב והאזן. Now you are very carefully in this situation. If he's a holy man, if he's a חכם, תלמיד חכם, if he's a man עם אנרגיות טובות, אז האיזון יביא אותך לאמצע. תראו, רבי יוחנן הולך ברחוב, שלום, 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 לא יקטים אותו מעולם, אף בן אדם לשלום. ואתם יודעים מה? אפילו גוי בשוק. וואלה. מה זאת אומרת? זאת אומרת שהוא רשום בספר השיאים של גינס. רק לא היה ספר השיאים של גינס, עובדה. לא הקדים אדם למשל, אני רשום בספר השיאים של גינס. אני ואשתי. זה תסתכלו תחת הזוגיות. ואתם תראו, איזה יופי, איזה יופי. פרי, בטן. השם יאיר מזלה. אמרה אמן עכשיו. שמעתי אותה, אומרת אמן. אשכרה. היה קונצרט ביפו שהייתה תינוקת ששיתפה פעולה עם הקונצרט. אני הלכתי לדבר דברי תורה לפי הדיבורים שלה. כולם שמעו שהיא מדברת דברי תורה, ילדה כזו קטנה. אבל היא רוצה את זה, רק אתה צריך להבין לצירוף. אתה יודע את זה שזה חוכמת הנסתר. אני אמרתי לך שרבי ומורי אמר שהמסעית שעברה עכשיו לימדה אותו סתרי תורה. או היה יושב הלילה, הרבי ומורי הקדוש, ואנחנו בשקט של הלילה, כל אחד עסוק בשלו, ופתאום אתה שומע, עלייכו! שקט. אנחנו ככה, מפחדים. כל אחד קורא. ויתמר! וביניהו! מה זה? מה הוא מדבר עליו? מה הוא צועק? מתקרבים אליו. הרב, אפשר ללמוד אתכם? אז הוא אומר, בטח, בוא, בא המלאך, בא המלאך. מה אתה מצפה? אש, ולהבות, איפה המלאך? חבר'ה, הרבה שלוחים יש למקום. יתוש קטנטן, בגודל שצריך להסתכל עליו בזכוכית מגדלת, נחת על הדף שלו. והתחיל ללכת ועמד על מילה. והרב צועק את המילה. עלייכו! מתחיל ללכת אותו יתוש, עומד. בינייהו! מה עשה היתוש הזה? אתם לא יודעים, אבל ישראל גם המציאה מכשירי קשר. הרים לשדה התעופה, למגדל, פיקוח. אפשר להמריא? עמד על קצה הדף, עשה ככה בכנפיים 2, 3, 4, זנעף מה הרב אמר? הלך המלאך, הלך. אשכרה. מה אתה חושב, שמלאך זה שרף? זה נמלה. אני אומר הרבה פעמים בשיעור שלי, אם אני תופס בן אדם והרופא אומר, חבר'ה, אבא שלכם עוד 45 דקות לפי המכשירים גומר, אז תבקשו מה שאתם רוצים, אני עוד מעט יבוא. הפרופסור. מה יגידו לו? אבא, תוריך אותה, אבא מה? אבא. גם הוא צרוף וגם הבנים טרופים. אבל חבר'ה, 45 דקות, אם היו באים אליי, כשאני חי, ואומרים לי, 45 דקות לפני המוות שלך אנחנו ניקח אותך. תיקחו אותי, אתם יודעים למה? כי כשאני יושב בבית או בגינה, אני יושב רק בחוץ. נכנס רק לישון ולאכול. כי בחורף, בקיץ, אני סובל מברד הכל עד שהידיים שלי לא יכולים להחזיק את המכחול. ואני מצייר בחשיכה וגלים של ברד על הפנים. והבת שאני מצייר מתלכלך. אבל אני ילד. ואני צייר. אני שמח. רבותיי, אני פתחתי חלון, אני חוזר. פתחתי חלון ואני חוזר. התלחשות נפלאה.
רבי יוחנן היה מקדים שלום לכל אדם. אז אם הוא כתוב בספר השיאים, גם אני כתוב. מה היה כתוב? בתחת השלם זוגיות כתוב ככה. הזוג שהיה אמור להתגרש יום אחרי חתונתו, וחי במשך 50 שנה באהבה ואחווה, שלום וריאות, זה אורי רווח ואילנה רווח. יום אחרי הנישואים היינו צריכים להתגרש. היידה! מי זה שם היידה הזה? זה חמוד, זה חמוד. כן! כן! אל תהיו קהל שבוי. הלו, אתה משמיט את הרצפה, אני אבוא הביתה, אני אחטוף. אשתי בעלת רוח הקודש, יודעת שאתה עשית ככה, והיא אומרת, תתגאית, סיפרת עליי, אתה מדבר עליי, חלאס. יש רוח הקודש. אני שמעת. אז אם אנחנו אומרים שרבי יוחנן היה מקדים שלום לכל אדם, אז אני בטוח שהיו מתערבים על 400 זהובים, כמו שהתערבו על הלל. אני מתערב איתך שאני מקדים אותו. שים 400. אבל אני קובע. בוא נראה אותך. תסתכל, עומד מאחורי הצפרדע הירוק של הפח זבל. מציץ, אתה רואה את רבי יוחנן הולך לבית המדרש אומר, זה שמסתתר מתחת לברווזון, זה שלום עליכם. נשבע לכם, אני חותם בזה. מעולם לא הקדים אדם. למה? כי הוא היה אמצע דאמצע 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 דאמצע. ואיש כזה לא סובל חוסר אמצע. לכן כל המהות שלו זה חיפוש מי חסר אמצע. ובגלל הרגילות ואפיון התרגול והמדיטטיביות הנפלאה שהוא השקיע בתוך הנפש שלו לראות את האמצע ולשאוב לשמוע על הקשב הפנימי, נמצא שהקשב הפנימי אומר לו, אתה רואה את זה שם מתחת לברזל? יש שם איזה אירוע. אני חושב שמישהו עורב לך להגיד לך שלום לפניך. שלום רב אדוני. זה הקשב הפנימי. עובדה, אתה מוצא מציאה, מישהו משיח לפי דעתו, לפי תומו. משיח בדעת, הכוונה מדבר עם הקשב הפנימי, קרוב לקשב הפנימי. אנחנו מפחדים מזה, כי זה תכף ומיד, מי שיעשה את זה, והוא לא מכיר את הטכניקה, הוא יגיד לעצמו, קרה לי משהו, אני חושב שהשתגעתי, אני אדבר על זה עם אשתי. יש פה משהו לא מוסבר. בהתחלה זה מאוד מפחיד, לשמוע על הקשב הפנימי, לפעול על פיו. נגד הרצון שלך, זה כמו טייס שפועל לפי מכשירים בלילה. הוא לא רואה את הנוף, כלום. בתוך החושך ורק מכשירים. תן לזה להיות טייס אוטומטי שלך. תן לזה. זה מוביל את האדם לדברים נפלאים. זה דבר יפה מאוד. כשושנה בין החוכים, זו האוניברסליות הנשית שלי, שלך, של האדמה, של הזרעים, של תא הגרעין בתוך התפוח, של תא הנמלה. חבר'ה, הקשב הפנימי זה דבר מאוד חשוב, ואני מספר לכם סיפורים ואני עושה את עצמי כמו זה, אבל זה חשוב לספר. נניח אני יושב בגינה, ופתאום אני מרגיש יחס למשהו, אמה חיפושית, נמלה, היא מדברת אליי, היא לא עוברת סתם. רוב העולם לא סובל את זה, כי הוא מפחד מהקשב הפנימי, אז הוא עושה לנמלה, היית ואינך, לאיפה רצית ללכת? דוד שלך היה על השי שלי אתמול, רצה לאכול מהעוגה של שבת. פה תמותי פה יקברך עד בעולם, אמן כי נרצון ונאמר אמן. לעמלקת. אתה בא לעלות עליי לעקוץ אותי? אני אגמור עלייך. יש כאלו אנשים. אני קורא לאשתי, ואומר לה, בואי מהר. היא כבר יודעת, אני משיגני. מה מצאת? מה הראש שלך עכשיו? תביא לי מהר שתי פינצטות. מרים על הדף, אומר לה, בואי תכנסי לי משטח סטרילי. אין דשא, אין אדמה, דף לבן, היא עולה. עומדת באיזה מקום, נושאת מטוסים גדולה. ואני קורא לה ומדבר אל ליבה. נמלה. את יודעת מי את? את מרכבה. עלייך עומד דבר גדול. את יודעת מה? אני מדבר אליה. עלייך עומדת מרכבתו של אלוקים חיים ומלך עולם מבחינת מסוימת אחת. את יודעת מה נמלה? הזריזות שבעולם. הוא נתן לך. לחם נמלה עצל, ראה דרכיה וחכם. לך, תסתכל איזה זריזות, לכי. וואי, הייתה פה ואתה עוקב אחריו, לכי. זה מפעיל בך כוח לא להיות עצלן.
לך לנמלה עצרת, רחב וחכם. זאת אומרת, אלוקים חיים, אור האינסוף, שם את זריזותו בנמלה. אין שום חיה שהוא שם את זריזותו. לא צבי. צבי הוא קר רגליים, זה משהו אחר. אני מדבר על זריז. אחד זריז זה כזה, תסתכל. דונית, תעשי לי תיממי. תודה יקרה שלי, השם ישמור אותך. איך את מרגישה? היה לך טוב הנסיעה? כן, קררתי את זה, אני שם לב, כן, מתוקה שלי. אוי, אני צריך לעשות את זה, שכחתי. דונית, אני אצא. אני אחזור עוד איזה 10 דקות. לא, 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 פתאום נזכרתי במשהו. זה זריז. מה זה תה? מה זה תה? אפשר אחר כך תה. אבל לסיים את ה... עדיף צפה מאשר לשתות תה. וזה הנמלה עשתה בעולם. מי שלא מאמין לי, הנה, יש לי פה וו, אני קטר, הוא יכול להתקשר אליי, אני לוקח אותו לאבדון. או שתלמדו, או שלא תלמדו, או שאני אלמד או שאני לא אלמד. אני אומר שהמרכבה לזריזות האלוקית מתגלית בנמלה. לכן אני 45 דקות לפני המוות, הרופא אומר לי, יש לך 45 דקות, אמרתי, כבר עשיתי אותם עם הנמלה. אני מעדיף להתעסק עם הנמלה ולא לברך את הילדים, ולא להגיד מי ייקח את הבורקס, מי ייקח את המכונת כביסה. לא, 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 זה לא העניין החשוב. העניין החשוב זה הרגע הזה של אלוקים חיים ומלך עולם. וואי, אם אני הייתי במצב הזה, וואי, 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 איך היה קשה לי אם הייתי קשור לשרשרת כזו גדולה. איך היא הולכת? היא לא יכולה ללכת. אילנה, תביאי שני פינצטות, 2, כן, 2, את הדקות. היא מלא, איך היא סובלת. ככה, ככה. יש לוויינים בשמיים ויש עין פקיחה שרואה אותך. אל תהיה כמו הילד והאבא שהולכים בטיול, ופתאום איזה צו מכניס את הראש שלו בפנים וכופה. והילד אומר, דורלה, דורלה, צא החוצה. אבא, הוא מכניס את הראש, הוא צא החוצה, הוא מוריד את הראש ואת החנונים, ואבא מה עושה? תראו אותו. דוד, הוא לא יוציא לך את הראש, פשוט מפחיד אותו. כן, הוא לא יוציא, בוא תסתובב אליי וזה. אפילו אבא לא עשה ככה. יואו, איזה יופי, הוא הכניס את הראש, איזה יופי, הוא פחד מאיתנו. ברלי, אתה רוצה לצאת, אנחנו לא אנשים מזיקים, מה קרה? מה יש, למה לא להתכופף? לא. הוא לא יוציא, יש לי ידע. הוא לא יוציא את הראש, אנחנו הפחדנו אותו, דוד. בוא, אמא מחכה לנו לצהריים. אבא שלי לא היה כזה. אבא שלי הייתי לוקח את התיק בתור ילד, הולך איתו לברית מילה בערים. הולך איתו, ופתאום אני יושב תחת אילן, כחם. ואני אומר לו, אבא, בוא תשב, אתה לוקח אותי בדרך... אבא שלי אוהב רגליים. אוהב לרגליים. אז אני אומר לו, אבא, בוא תשב, יש פה נצל, ננוח שתראה, נכנס להרים, לאורה, מנדב, זה היה בערים. אבא שלי כזה רגיש, היה מסתכל עליי, אומר לי, שקו, ברבופפלה את האסה, את הגוטו פיטטו. אומר לי, בני, איך אתה נכנס תחת העץ? איזה בושה, איזה תכדרך ארץ יש לך אתה? מה אתה יושב? מה, אתה ביקשת ממנו רשות? יש לו צל, עכשיו הוא מענק אותך ככה. תיכנס אליו, תגיד לו, אילן, כמה אתה יפה. איזה צל יפה יש לך. תרשה לי לבוא לתחתך. חבר'ה, זה כל כך נכון, זה בדיוק מה שקרה פה בטבעת. אני דיברתי על הפרפין, על האישה, ועל הברית שגרותה. תסתכלו, טבעת ששום מעצב לא יכול לעצב. תסתכלי, קחי. תראה, תן לאישה היקרה הזאת. סליחה, יקר. בעדינות. תן לה, תסתכלי, זה טבעת או לא טבעת? מה שלומכם? איזה כיף לראות אתכם. איך אתה מרגיש? טוב? אדוני היקר, עוד מעט אתה מנגן לנו כל כך יפה ומעלה אותנו בצלילים. גם אני אשאיר לכם שירים שלי. אבל חבר'ה, לא פייר, ניכנס ככה בכזה. אבא, בוא תשב, איזה קור, יופי. מה זה החוצפה הזאת? מי נתן לך רשות? אבא שלי היה אומר לי, תדבר איתו. באמת אבא היה מדבר. אבא שלי היה מדבר שר ברחוב, לא מתבייש, הוא ילד. ככה הוא היה עושה. הרוש, אבא שלי היה הולך לבית כנסת ככה. כלב עובר, היה עושה לו. פתאום מקטורת כיצד 368 מנים היו בה. נשבע לכם. אילן טוב היה עוצר, עושה ככה. אילן. עברת ימים, עברת תקופות, עברת בצורות, עברת הרבה דברים. אני גם עובר הרבה דברים.
איש כזה עומד לפני השם ומתפלל, תשמעו את התפילה שלו. זה נמצא בספרייה הלאומית. תבינו מה זה שירה של תפילה. מה זה שפיכות נפש. הוא חי את הדברים. זה נקודה של שמע, קבל, כוונה. שמע, הקשב זה. תבדוק את המילים. תשמע. הבן שלי, הרב, זרקים אותו בישיבה. אני מכניס אותו לישיבה, אחרי שבוע זרקים אותו. מה יהיה התיקון שלו, הרב? מה יהיה התיקון שלו? בן טוב. יש פה טונליות, יש פה סדרי משפטים. הרב שלי לא היה שומע את המילים. היה עוצם עיניים והיה אומר לו, כבודו כעס על אשתו בשבת. איך יודע? תן לי את היד. תסתכלו. עושה לו ככה? וכעסת על אשתך בשבת. מה זה, מה זה, כלב? אתה יודע מה זה? תתגן ביער, יבוא צבוע, 500 מטר ממך ויעשה ככה. לקלוט מה אכלת היום. לפי הזיעה שלך, אם אתה אדם אלים או טוב. אם אתה תעצור את הנשימה, הוא יגיע עד 10 מטר ממך. הוא לא יריח אותך, הוא צריך קרבה גדולה מאוד. תעשה את זה. מה אתה מפחד? צבוע, יאכל לך את הצבוע, מה קרה? לא קרה כלום. הרבה תורות ולא התחלנו את כשפו כשושנה בין החוכים. הנקביות האוניברסלית, אם אתם מבינים את הממשג הזה, כל הקיום הנקבי בעולם, לא שמיים כי זה זכרי, אלא ארץ, לא גזע כי אם שורש של האילן. יסוד החומר והנרכב עליו כדי לבנות איזשהו תוצר. זכר ונקבה ברעם, 2 שהם 4. על כל פנים, הנקביות האוניברסלית זורקת משפט לעולם. והנקביות הזכרית זורקת משפט לעולם, משפטי אהבה. מה המשפט הזכרי? כשושנה בין החוכים, כן רעייתי בין הבנות. בין הבנות אתה מדמה אותם לקוצים, תגיד לי את האמת, כן רעייתי בין הבנות, אז הבנות הם קוצים. בהחלט, אם אני אסתכל חוץ לאהבת זכריותי אל הנקבית האוניברסלית, אז הקוצים שסובבים את השושנה, זה יהיה היידיר. תשאיר לי מספר טלפון. אני חוזר מההולנד אני אסיים שם איזה פרויקט, אני אחר כך חסור. התל אביבית? זה חוכים. יש לך אהבה, כשושנה בין החוכים, ששושנה יפה, מסביבים אותה קוצים, אני מדבר איתך על הבלד. בלד. היום גננים עם גופרית שנכנסים למתאום ואתה שותה ואחר כך אתה אומר לא, אני מדבר איתך על הבלדי. בלדי זה שושנה בין החוכים. בשדה או בגינה גדלים קוצים מסביב. חבר'ה, ירושלים, הר הבית, מי שסגר את כל המעגל בהר הזיתים זה המורמונים. אני הייתי בתמונה. לא, אני הייתי בתמונה. אני איש פועל. כששושנה, הר הבית, תסתכלו במפה ותראו שכל הכנסיות סגרו עליה בעיגול. כששנה בין החוכים כראיתי. תסתכל, תראה את זה. המורמונים סגרו את זה, עבדו על צדיקולת ברמות. אז שפכו לו כסף, כי הם עשירי העולם, המורמונים. עשירי העולם. שפכו לו כסף, אמרו ירושלים. כך, תדעי לו, אין לו מסורות. הוא היה אוכל, לא רוצה להגיד. אבל אין לו מסורת, הוא כזה הונגרי פישי. על כל